כדי להתקדם בחיים, אנחנו ננסה ללמוד, נתחיל ללמוד היום פרשה אחרת, שתיקח אותנו לאופקים נוספים של ענייני מוסר הנביאים, דברים שלא דיברנו עליהם הרבה. שוב, אני מבקש להדגיש מה שאמרתי על דוד ואוריה, שאנחנו, זה לא שיעור בתנ"ך, אוקיי? כלומר, אנחנו את ההיבטים התנ"כיים לומדים מהר. אם היינו לומדים שיעור בתנ"ך, הייתי כמובן מדגיש עוד הרבה מאוד נושאים. זה שיעור אוריינטד, כן? כלומר, מכוון לנושא שלנו, כן? כלומר, אם ניקח משהו מהסוגיות במלאכות שבת שאנחנו לומדים עכשיו, זה לתכלית של מוסר הנביאים, אוקיי? זה לא עצם הפרקים, והסיפור שאני רוצה שנלמד זה כל ההיבטים המוסריים שעולים מתוך סיפור פילגש בגבעה, שהוא בהחלט מבט מיוחד בהיבטים המוסריים, גם מה שקרה שם וגם מה שקרה במלחמה, שלפעמים לא שמים לב אליו, וגם מה שקרה בעצם, גם מה שקרה בהקשר של של בנות בנימין. אני שוב אומר, אנחנו לומדים את זה מהר, כן? אפשר ללמוד את זה ממש שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, שיעור בתנ"ך, אבל אנחנו בעיקר מבינים בהיבטים המוסריים של סיפור פילגש בגבעה. בסדר? לא בכל ההיבטים. אני בטח אגיד את זה עוד 10 פעמים, כל פעם שאני אצטרך להתאפק ולא לפתח משהו אחר, אז אני אזכיר את זה. בסדר? אוקיי. פרק י"ט, ספר שופטים. ויהי בימים ההם, ומלך אין בישראל. ויהי איש לוי גר בירכתי הרפיים, ויקח לו אישה פילגש מבית לחם יהודה. ותזנה עליו פילגשו, ותלך מאיתו אל בית אביה, אל בית לחם יהודה, ותהי שם ימים 4 חודשים. ושימו לב שכתוב פה שבתזנה עליו פילגשו, אני כבר מעיר את ההערה המוסרית הראשונה, וכתוב מציין את ותזנה עליו פילגשו בהקשר של סכסוך משפחתי. אם אני מחפש ביקורת על פילגשו או עיסוק בפילגשו, לא רק שאין, אלא שמה שנעשה לה נחשב כנבלה. כן? כלומר, למרות שדמותה בעייתית מאוד, כן? היא פילגש שזנתה על בעלה. ואף על פי כן, מבחינת המבט הנבואי, הנבואה מסתכלת על זה אחרת. לא שזה בסדר, לא שזה מותר, לא שזה זה, אבל זה לא... אבל, ולא שזה מוסרי, זה גם לא מוסרי. ואף על פי כן, מול מה שנעשה בגבעה, זה כל כך בולט העובדה שלא... למה הדבר דומה? אחרת לגמרי, לא לגמרי, אחרת לגמרי. אני אסביר למה התלבטתי. לסיפור של יהודה ותמר, כן? בסיפור של יהודה ותמר, בסופו של דבר, תמר התנהגה כקדשה, והיא גרמה לכך שחותנה ישכב עימה, נכון? ומבחינת הדין באמת, הוציאו ותשרף. כן? מבחינת הדין לגמרי, הוציאו ותשרף. ולכן, הסיפור בתורה, שהוא מאוד מתאים למוסר הנבואי, הוא מאוד מאוד מפתיע ומדהים. שכיוון שנעשה לה עוול, וכיוון שלשם שמיים נתכוונה, וכיוון שכאן... המבט הנבואי שונה מהמבט ההלכתי. כן? עכשיו, אני לא יודע מה נעשה הלכה למעשה במצבים שכאלה, אבל צריך לשים לב לעובדה הזאת. שמבחינה הזאת, תמר הייתה צריכה בעלת עונש מוות, והיא יוצאת צדיקה עליונה מהסיפור הזה. כן? צריך לשים לב לשני הדברים האלה. אז אותו דבר אני רוצה לומר פה, כן? כלומר... זה שהפילגש לא בסדר, זה שיהיה ברור. אבל עצם העובדה שהפרק הנבואי לא מתבונן עליה, אלא מתבונן על מה שעשו לה, הוא כבר מלמד אותנו משהו על המבט הנבואי המוסרי של הנבואה. בסדר? הנקודה הזאת ברורה? אוקיי. ויקום אישה, וילך אחריה לדבר על ליבה, להשיבה, ונערו עמו בצמת חמורים, ותביאהו בית אביה, ויראהו אבי הנערה, וישמח לקראתו. ויחזק בו חותנו, אבי הנערה, וישיב איתו 3 ימים, ויוכלו, וישתו, וילינו שם. ויהי ביום 4, וישכימו בבוקר, ויקום ללכת, ויאמר אבי הנערה אל חתנו, סעד לבך פת לחם, ואחר תלכו. וישבו, ויאכלו שניהם יחדיו, וישתו, ויאמר אבי הנערה אל האיש, שואל נבלין ויתב לבך, ויקום האיש ללכת, ויבצר בו חותנו, וישוב, וילן שם. שוב, אם אתם שמים לב, איך אני מתאפק לא ללמד את הפסוקים האלה, אז רק תבינו שאני במצוקה. אוקיי, רק שתהיו מוסריים כלפיי. וישכם בבוקר ביום 5 ללכת, ויאמר אבי הנערה, סעדנה לבבך, ויתמעמעו עד נטות היום, ויאכלו שניהם.
ויקום האיש ללכת, הוא ופילגשו ונערו, ויאמר לו חותנו, אבי הנערה, הנה נרפה היום לערוב, לינונה, הנה חנות היום לנפו, ויטב לבביך, וישכמתם מחר לדרככם, ולכת לאוהליך. ולא אבא איש ללון, ויקום וילך, ויבוא עד נוכח יבוס, היא ירושלים, ואימו צמד חמורים, חמבושים ופילגשו עמו. עכשיו, ברור שהכתוב, רק אני כן אגיד משהו אחד על הפסוקים, ברור שהפסוקים רוצים להראות כמה חותנו מארח, כמה חותנו פותח את הבית, כמה, למרות שמתח בין בני הזוג וכדומה וכדומה, כמובן, מול האלטרנטיבה, מה קרה בגבעה, כן? כלומר, זו ממש תמונת ראי, תראה מה קורה פה ותראה מה קורה שם. הם עם יבוס, והיום רד מאוד. ויאמר הנער אל אדוניו, לחנה ונסו לעיר היבוסי ונה לינבה. שוב תמונת ראי. כלומר, הנער מציע, בוא נלך לעיר היבוסית וניקח מלון שם. ויאמר אליו אדוניו, לא נסור אל עיר נוכרי אשר לו מבני ישראל הנה ועברנו עד גבעה. כלומר, האדון בא וטוען ביבוס, אי אפשר לישון, הם גויים. אנחנו נלך למקום הטוב, אל היהודים, עד גבעה. כן? ושוב, אתם כבר יכולים לשמוע מה... מה הנבואה רוצה להגיד בזה, כן? כלומר, מה הוא ציפה ומה קרה בפועל. ואמר לנערו, לך ונקרבה באחד המקומות ולנו בגבעה או ברמה. ויעברו וילכו ותבוא להם השמש אצל הגבעה אשר לבנימין. ויסורו שם לבוא ללון בגבעה. ויבוא וישב ברחוב העיר ואין איש מאסף אותם הביתה ללון. והנה איש זקן בא מן מעשה ומן השדה בערב, האיש מהר אפרים והוא גר בגבעה ואנשי המקום בני ימיני. ויישא עיניו וירא את האיש האורח ברחוב העיר, ויאמר איש הזקן, אנה תלך, ומאין תבוא, ויאמר אליו, עוברים אנחנו מבית לחם יהודה, דרכי הר אפרים, משם אנוכי, ואלך עד בית לחם יהודה, ואת בית אדוני אני הולך, ואין איש מאסף אותי הביתה, וגם תבן, גם מספוא, יש לך מורנו גם בן לחם, ויין לי יש לי ולעמתך, ולנערי בבתך אין מחסור כל דבר, ויאמר איש הזקן, שלום לך, רק כל מחסורך עליי, רק ברחוב אל תלן, ויביאו לביתו, ויבוא לחמורים, ויחצו רגליהם, ויאכלו וישתו, הם המטיבים את ליבם ועיני אנשי העיר אנשי בלילה, נסבו את הבית מדבקים על הדלת ויאמרו אל האיש בעל הבית הזקן למור, הוצא את האיש אשר בעל ביתך ונדענו. מאיפה המילים האלה מוכרות לכם? אתם רואים שהנביא מספר את הסיפור במילים של סדום, לא רק ברעיון אלא במילים. זה כבר הרמב"ן כותב, כן? הרמב"ן כותב, תשימו לב להקבלה, זאת אומרת, תשימו לב שכותב התנ״ך, אנחנו מוצאים המון סיפורים בתנ״ך ככה, זה אחד מכלי הדרשנות המרכזיים. בעצם זה סוג של גזירה שווה, כן, אבל זה גזירה שווה ענקית, לא מילה, אלא גזירה שווה ממש ענקית שיש בין סיפור פילגש בגבעה לסיפור סדום, הרבה מאוד מילים מספר בראשית, חלקה מפרשת חיי שרה, כן, גם תבן גם מספור רב עמנו, כן, שזה יותר לקוח מדברי רבקה, אבל זה הכל מכוון לשם לכיוון לכיוון סדום, כן? כלומר, אנחנו בסדום בישראל. זה דבר אחד. הדבר השני ש... אגב, אני לא זוכר אם בשיעור הזה למדנו פעם את דברי בעל העקדה על ההבדל בין סדום לפילגש בגבעה, לא בשיעור הזה. אוקיי. נעזוב את זה כרגע. דבר שני, כמובן, צריך לשים לב, זה גם נקודה שאי אפשר להתעלם מנה בהמשך הסיפור, יש פה שתי בעיות. בעיה אחת זה קודם כל היחס לאורחים, אבל תשימו לב שמה שאנשי הגבעה מבקשים, ונדענו, זאת אומרת, משכב זכר. כן, לא מדבור, לא, או הם לא מבקשים תוציא את הפילגש, אלא תוציא את האיש ונדענו, כן? כלומר, מדובר פה בעצם, מבחינת המסגרת, זו עיר בנימינית, יהודית. מבחינת ההתנהגות, זו עיר כנענית, בדיוק. כן, כלומר, גם... משקף זכר, וגם אונס של אורחים, של אורח בעיר. כלומר, הגבעה בעצם מתוארת פה כסדום של בנימין. יש הבדל שחייבים לתת עליו את הדעת, ועל זה כתב בעל העקדה. נו, אז למה הקדוש ברוך הוא לא גזר על בנימין, מה שהוא גזר על סדום? אבל אחת התשובות, קודם כל תראו, יש לזה כמה תשובות לשאלה הזאת, אבל בואו נראה בהמשך. פסוק כף ג' ויצא עליהם האיש בעל הבית ויאמר להם אל החי אל תראו נא אחרי אשר בא האיש הזה אל ביתי אל תעשו את הנבלה הזאת הנה הביתי הבתולה ופילגשהו הוציאה נא אותם וענו אותם ועשו להם הטוב ביניכם ולאיש הזה לא תעשו דבר הנבלה הזאת. כמובן משקלה, מה המשקל המוסרי של לזרוק את שתי האנשים האלה החוצה? קשה לקרוא את זה פרשה מוסרית, כן? כלומר, אם עד עכשיו ראינו את האיש הזקן כמישהו אלטרנטיבה למה שנעשה,
אנחנו רואים שפה זה סיפור כבר יותר מורכב, כן? כלומר, גם האיש הזקן, יכול להיות שהוא באמת אלטרנטיבה במובן של הכנסת אורחים, במובן זה, אבל עולה מתוך התנהגותו שערוריה עצומה כלפי הנערה, כלפי וכלפי ביתו, אם כי גם הוא לא נמצא במוקד של הסיפור. ולא אהבו האנשים לשמוע לו, ויחזק האיש בפילגשו, ויוצא עליהם החוץ, וידעו אותה, והתעללו בה כל הלילה עד הבוקר, וישלחו הקהלות השחר. ותבוא האישה לבנות הבוקר, ותיפו על פתח בית האיש אשר אדוניה שם עד האור, ויקום אדוניה בבוקר, ויפתח דלתות הבית, ויצא ללכת לדרכו, כן, כלומר, בכלל שכח מנה, והנה האישה פילגשו נופלת פתח הבית, וידע על הסף, ויאמר אליה, קומי בן אליך, יאללה, ואין עונה, ויקחה על החמור, ויקום האיש וילך למקומו, כן, כלומר, הסיפור הוא סיפור נורא. סיפור בעצם שכולם פה, כולם נוראים. אין מישהו טוב, אם אתם שמים לב. כן, גם בכל הדמויות שראינו עד עכשיו, למין בראש ובראשונה אנשי הגבעה, דרך האיש הזקן, דרך האורח שזורק את פילגשו, וגם הפילגש בתחילת הסיפור, זה מה שהדגשתי בתחילת הסיפור, בסופו של דבר, יכול להיות שאנחנו היינו עושים את הרעש הכי גדול מפילגש שזונה על פילגשה, אבל התנ"ך לא עליה הוא שם את המוקד, כן? אלא הנבואה שם את המוקד על ההתנהגות של כל המערכת הגברית בהקשר הזה, ובעיקר, כמובן, על אנשי הגבעה. מה עושה האיש הבעלה או אדוניה של הפילגש? ויבוא אל ביתו, ויקח את המאכלת, ויחזק בפילגשו, וינתחה לעצמה ל-12 נתחים, וישלחה בכל גבול ישראל. ויאכל הרועה, ואמר, לא נהיית, ולא נראית כזאת. למיום עלות בני ישראל מארץ מצרים עד היום הזה, שימו לכם עליה, עוצו ודברו. אם כן, אנחנו כרגע, הפרק הזה, פרק יוטט, הוא פרק שעוסק בעוול המוסרי, ולתהום שהידרדרה בו ההתיישבות בבנימין, תכף נראה שאני מכליל, אתם יכולים להגיד, לא, זה רק הגבעה, אבל תכף נראה שזה כנראה יותר מזה, אבל האמת היא שזה לא רק בנימין, כי אני, אל תשכחו שהאיש אדוניה שלה, הוא בכלל מאפרים, כן? כלומר, הסיפור הוא סיפור רב מערכתי, ותכף נראה שזה כל שבט בנימין, וסיפור ממש ממש לא פשוט, שמראה לאן חברה יכולה להידרדר, בגלל התרבות שהיא חשופה אליה, בגלל, נראה שהכתוב, כלומר, אם הכתוב שואל, איך הם הגיעו לזה? איך שבט בנימין הגיע לזה? אז אין פה תשובה לשאלה, כן? הכתוב לא עסק בשאלת מקורות הרשע, מקורות התהום הזאת, אבל נראה שהכתוב רומז על כך. למה הוא רומז על כך? זה מה שהדגשתי מקודם. אם הסיפור סיפר, אם המספר הנבואי מספר על כך, שבבחירה בין עיר יבוס לבין עיר בנימינית, הם אמרו, אנחנו לא יכולים ללכת לעיר היבוסית, אלא צריכים ללכת לעיר הבנימינית, כן, זאת אומרת שהנושא שעומד על הפרק הוא הכנענים מול שבט בנימין, אלא שפה התברר, אני לא יודע איך הכנענים היו נוהגים בהם, כי אין לנו פה שום מידע, אבל התברר ונראה לי שהכתוב רוצה לומר בסופו של דבר, מה שכתוב כל כך הרבה פעמים בספר דברים, שכשאתם תיכנסו לארץ, אתם תאמצו יותר ויותר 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 את התרבות הכנענית, ואתם תלכו אחריה, גם בתחום של עבודה זרה, שזה לא הנושא פה, וגם בתחום של המוסר והיחס המוסרי, אני חושב שנראה שהכתוב רוצה להגיד שהדבר הזה מתממש. חשוב לי להדגיש, שוב, נושא שלא ניכנס אליו, שני הסיפורים האחרונים בספר שופטים הם סיפורים שכתובים בסוף תקופת השופטים אחרי שמשון. ואז, סליחה, לא בסוף תקופה, בסוף הספר. ואז אתה עשוי לחשוב שמדובר על, ממש על מאות שנים אחרי הכניסה לארץ, כן? ערב אלי, אלקנה וכדומה. אבל חז"ל אמרו ששני הסיפורים האלה, זאת אומרת, יש המון סימנים בתוך הסיפור הזה, שאנחנו נמצאים בתחילת ההתנחלות בארץ, רק, נראה רק שם אחד שמופיע פה, לא נספיק להגיע לזה היום, אז רק פרק כ' פסוק כ"ח,
אז תסתכלו שהשם שמופיע שם זה פנחס בן אלעזר בן אהרון. כן? כלומר, הדמות הכהנית היא פנחס בן אלעזר בן אהרון, אתם מבינים שאנחנו נמצאים ממש בצמידות לספר יהושע. כן? כלומר, הוא הכהן הגדול, אז הוא כבר קשיש, הוא זה, אבל אנחנו נמצאים עדיין, כלומר, אנחנו מדברים כמה עשרות שנים אחרי הכניסה לארץ, נתברר שההזהרה של התורה, מה יקרה בארץ ומה יתרחש, בעצם מתממשת, וזה קודם, זה חלק ראשון של הסיפור. חלק ראשון של הסיפור, באמת, סיפור עם קטם נורא של, על, שמוטל כרגע על אנשי הגבעה, וגם על הדמויות הבודדות שהשתתפו בסיפור. ולכן, זה חלק ראשון. החלק השני, עיקרו של החלק השני, בלי לטשטש את החומרה הגדולה של החלק הראשון, זה מה עושים? מה עושים? ולכאורה, לפחות בשלבים הראשונים, נראה שהתגובה מסביב היא תגובה נכונה של שאר השבטים. ויצאו כל בני ישראל, ותיקהל העדה כאיש אחד למידן ועד באר שבע, וארץ הגלעד אל אדוני המצפה, והתייצבו פינות כל העם, כל שבטי ישראל בקהל עם האלוהים, 400,000 איש רגלי שולף חרב. כלומר, הדבר הזה כנראה גורם לזעזוע מאוד גדול. כן, נשלח... טוב, אני מנסה לחשוב מה היה קורה בשכונת שפירה, אם היה מגיע נתח של אישה, כן, כלומר, ועם סיפור כזה היום בנורא, אני לא חושב שלא טוויטר ולא פייסבוק ולא זה יכולים לגרום את הזעזוע הזה, כן, ובאמת יש פה התגייסות כללית, אבל תשימו לב שההתגייסות הכללית היא כבר התגייסות מוכנים למלחמה. מוכנים למלחמה נגד שבט בנימין. האם, בהחלט, אני חושב שהפירוש הכי מסתבר על הדעת של המלחמה הזאת, זה פשוט הם מתייחסים לרמה כאל עיר הנידחת. כן? זה ממש כמו עיר הנידחת. זאת אומרת, כמו הפרשה בספר דברים, שמדברת על עיר שלמה שהלכה לכיוונים הנוראים והיומים, אז גם פה מדובר על העיר הנידחת. וישמעו בני בנימין, כי עלו בני ישראל למצפה, ויאמרו בני ישראל, דברו איכה נהיית הרעה הזאת. כלומר, נראה שעם ישראל עובד נכון. קודם כל, דרישה וחקירה, לא עורפים מישהו מיידית בכיכר העיר, אף פעם. שוב, אני משווה את זה להיום, ששיטת העריפה והשחיטה והתלייה ברחוב העיר, שבני אדם הם גם הטובעים וגם השופטים וגם המוציאים להורג, דבר ראשון שצריך לעשות, זה קודם כל לברר את הסיפור. ואז מספרים, יש עדות, ויען האיש הלוי, איש, האישה נרצחה, ויאמר, הגבעת אשר לבנימין באתי אני ופילגשים ללון, ויקומו עליי בעלי הגבעה ויסובו עליי את הבית לילה, אותי דימו להרוג ואת פילגשי עינו ותמות. כן? שוב, אתם שמים לב, כדאי, אם היינו לומדים עכשיו תנ"ך, היינו משווים בין מה קרה לבין איך הוא מספר את זה. אבל אם אתם שמים לב, הוא לא סיפר שום דבר שקר, אבל הסיפור היה שקרי. כן? את מה הוא מסתיר פה בסיפור, למשל? את מה שהוא עשה, כן? גם יש... אני יכול להיות שהוא זה שעמד אותה, לא כתוב שם. לא, כתוב, לא. כתוב ש... שמה לא. גם... לא, לא. נראה, אוקיי, יכול להיות. בכל... מה? לא כתוב שהם רצו להרוג אותו. בוודאי שלא. אז אתה אומר שהם אפילו גם הוסיף נתון לא נכון, נכון? אז זה סתם הערת אגב, אבל לא סתם. זה הערת אגב, אבל לא על זה אני רוצה לדבר, אבל בשיעור על מוסר אי אפשר שלא לשים את הפוקוס את זה. חפץ חיים בענייני לשון הרע לצורך, אפילו החפץ חיים, המחמיר כל כך בענייני לשון הרע, אכן פסק שיש מצבים שבהם יש רשות, בטח בתהליך משפטי מעין זה, לספר את הסיפור הרע על בני אדם. איסורי לשון הרע ורחילות לא באו כדי לסרס את היכולת להילחם כנגד נבלים וכנגד שקרנים ונגד גורמי רשעה, כן? הם באו כדי לעשות את זה בדרך הנכונה, בהופעה הנכונה, אבל הדברים הם דברים שצריך לראות שהדבר הזה מותר ואפילו חובה, לא תעמוד על דם רעך. הזכרנו את זה הרבה פעמים בישיבה, שבאותו פסוק עצמו כתוב לא תלך אחי בעמך, לא תעמוד על דם רעך, אבל הם שתי תנועות שמושכים לשני כיוונים שונים, שהרי לא תלך רכיל בעמך
מושך לשתיקה, ולא תעמוד על דם רעך, הוא מושך לאיסור שתיקה. אבל החפץ חיים אמר שהשאלה היא לא רק האם, אלא גם השאלה איך. אחד הדברים שהוא מאוד הקפיד עליו, זה שגם במאבק הזה צריך, וגם בעשייה הזאת, צריך לעשות את הדברים בצדק וביושר. כן? צדק, בצדק תרדוף. זה וורד חסידי. כן, על המילים, אני חושב, אולי זה יכול להיות גם חזל, אבל נדמה לי זה, שנאמר צדק, צדק תרדוף, אז צדק, גם הרודפים אחרי הצדק צריכים לעשות זאת בצדק, כן? ואחד הכלים שהתנ"ך מראה לעיוות היום ונורא, זה כאשר אתה מספר סיפור שבגדול הסיפור הוא נכון. אבל אתה, אני אשתמש בביטוי של היום, חצי שקר הוא יותר גרוע משקר. הוא יותר גרוע, חצי אמת יותר גרוע משקר. כי אם זה שקר, אז זה מופרך לחלוטין. אבל אם זה חצי אמת, אז יש בזה ניצוצות של אמת. יש בסיפור ניצוצות של אמת. אלא מהי? הניצוצות האלה של אמת הם האלה שנותנים את הכוח גם לשקר שבסיפור. וכאן זו דוגמה מאוד יפה. כן? כלומר, בעצם הוא מחמם את אנשי ישראל, לא בסיפור, בהקצנה, ולא בדיוק של מה שקרה. בכלל, הדוגמה הבולטת ביותר, שתמיד מובאת לאסון הנורא של לשון הרע, וזה סיפור דואג האדומי, גם שם קרה פחות או יותר אותו הדבר. דואג האדומי כמעט לא אומר שום דבר לא נכון. הוא רק משמיט את העובדה, למשל, שדוד יטעה את אבי מלך. הוא מספר את הסיפור שכל אחד שהיה שומע את הסיפור ממנו, היה מבין שאבי מלך הציע את שירותיו לדוד. והוא לא מספר את העובדה שדוד התאה ולא סיפר לו את האמת, לאבי מלך את האמת, כן? כלומר, הדבר הזה הוא ועל ידי כך, חרבה נוב עיר הכהנים, כן? כלומר, זה מה שהביא את שאול, ואולי בצדק, להגדיר את נוב עיר הכהנים כמורדת במלכות. צדק זה קצת מילה קיצונית מדי, אבל היה לזה בסיס לפחות לטיעון הזה. ואני פתחתי לזה חלון כדי להרגיל את עצמנו, שגם כשאנחנו מספרים סיפור מסוים, צריך מאוד מאוד, וחובה לספר אותו. וכמו שאנחנו מקפידים לא לשתוק, אלא לספר את הסיפור, כך לצד השני, אנחנו צריכים להקפיד מאוד, לספר את הסיפור בדיוק, בכיוון, לא לטשטש בין עובדות לפרשנות, אלא לא לנפח אותו יותר ממה שהיה, כמו שחפץ חיים כותב וכדומה, וכאן אנחנו רואים דוגמה איך הסיפור היה ככה, ואז, כלומר, האירוע היה כזה, והסיפור עליו היה לא מדויק. לא מדויק, כמובן עם מטרות פנימיות שיש בו. והאוחז בפילגשי, פסוק ו', והנתחה והשלחה בכל צדי נחלת ישראל, כי עזו זימה ונבלה בישראל. הנה כולכם בני ישראל, הבו לכם דבר, ויצא לו. אז אנחנו לומדים עד פה באמת עקרונות מוסריים מאוד מאוד חשובים להיום. אני אומר, היום פי אלף הם חשובים, בגלל תרבות התגובה המיידית, הפוסט המיידי, הטוויטר המיידי, והשפיטה המיידית. אתה שומע את זה שמוע מפה, משהו מפה, מי יד הזה? שימו לב את עקרונות המוסר הבסיסיים שאנחנו לומדים פה, ובינתיים שבט בנימין, אני מדגיש את המילה, לא יודעים להגיד לכאורה או לא. כרגע נראה ששבט בנימין מתנהג בצורה מוסרית לגמרי. כלומר, קודם כל, הוא לא שותק. זה הדבר המוסרי הראשון שהוא עושה. הוא לא שותק, הוא מתאסף. דבר שני, הוא שומע את הסיפור. הוא שומע את הסיפור, הוא לא רק מהשמועה וכדומה. הלאה, עוד עיקרון מוסרי של מחויבות. ויקום כל העם כאיש אחד למור, לא נלך איש לאוהלו, ולא נסור איש לביתו. ועשה, ואתה, זה הדבר אשר נעשה לקבעה, עליה בגורל. ולקחנו 10 אנשים למאה, לכל שבטי ישראל, ומאה לאלף, אלף לרבבה, לקחת צדה לעם, לעשות לבואם לגבע בנימין, ככל הנבלה אשר עשה בישראל. כן, כלומר, אנחנו נטיל גורל, עשירית, כנראה, יש כל מיני פרשנויות פה, עשירית יעסקו במימון המלחמה, ו-90% ילחמו. כן, כי אתה צריך לזכור שגם הצבא צריך לאכול. וגם הצבא צריך אספקה, וגם זה מה שכתוב פה, כן? לקחת צדה לעם, לעשות לבואם לגבע בנימין. חייבים לעשות את זה.
ויאסף כל איש מישראל אל העיר כעיר, כאיש אחד חברים. כלומר, אני אסביר עוד פעם, מטילים מס של 10%, זה די הרבה, על, כדי לממן את המאבק כנגד שבט בנימין, כלומר, מבחינה זו, זה נראה באמת סיפור מדהים של איך מטפלים בבעיה. לא שותקים, שואלים, מתגייסים לטובת העניין, בונים מערכת, ועכשיו אולי שיא ההתנהגות המוסרית. וישלחו שבטי ישראל אנשים בכל שבטי בנימין לאמור, מה הרעה הזאת אשר נהיית בכם? ואתה, תנו את האנשים בני בליעל אשר בגבעה, ונמיתם, ונבערה רעה מישראל. כלומר, אנשי ישראל אינם, לכאורה, אינם ססים אלי חרב. והם נוהגים פה בכלל של האיש אחד יחיטה ועל כל הידע תקצוף, מה פתאום? אבל הם תובעים משפט לבודדים, לאלה שחטאו, לאנשי הגבעה, לאנשים כפרטים, לא לאירוע דרמטי. ושוב, נראה במבט ראשון שכולם פה, מבחינת עם ישראל, נוהגים כשורה. אבל, ולא עבור בני בנימין לשמוע בכל אחיהם בני ישראל. כלומר, שבט בנימין, וכאן הביקורת המוסרית הקשה מאוד, הציפייה היא משבט בנימין לבער את הרע מקרבם, הציפייה משבט בנימין היא לעשות את מה שצריך לעשות בנקודה הזאת, ושבט בנימין מחליט לצופף, מה שנקרא היום לצופף שורות. לצופף שורות, לגבות אחד את השני, אנחנו לא ניתן לעם ישראל, לשבטים האחרים, לקבוע עלינו, או לטבוע מאיתנו, או את זה, אנחנו נחפש את הכביסה לבד בבית, גם זה לא כתוב פה, כן? אבל העיקר לא יכול להיות שמישהו מבחוץ, אנחנו לא נסגיר מישהו מבפנים אל עם ישראל. וזה גם כן, אתם שמים לב, אני מקווה שאתם מבינים שכל משפט שאני אומר הוא מוסר הנביאים. או אנטי מוסר הנביאים, כן? כלומר, אנחנו לומדים פה באמת את היסודות, והולכים פה למקומות שלא דיברנו עליהם, וזה החובה לבאר את הרע, והחובה לא לצופף שורות, והחובה להסכים, גם אם זה פוגע בך, וגם אם זה אתה עצמך, וגם אם זה חלק ממך, החובה היא בהחלט לבאר את הרע מישראל, כן? כלומר, זה הדבר שנמצא על הפרק, וזאת ההתנהגות המוסרית המצופה משבט בנימין, והדבר הזה לא קורה. אז אנחנו לומדים עד עכשיו באמת המון עקרונות מוסריים, ובינתיים הציור הוא מאוד דומה לפרק הקודם. גם בפרק הקודם, עד נקודה מסוימת, היה נראה לנו שהאיש, ואפילו פילגשו, והאיש הזקן, הם בסדר, ותושבי הגבעה הם הרעים. ולאחר מכן, התמונה התערערה. נכון? ופתאום מצאנו את כולם בבעיה. הכי פחות, הפילגש. וגם היא בבעיה. כאן בינתיים, תכף תראו שזה קורה אותו דבר. בינתיים נראה לנו שהכל בסדר, ובאמת הם הולכים באמת בכיוון היסודי הכל כך נכון, ככה מתמודדים עם בעיות וככה לא מתמודדים עם בעיות. והשיעור המוסרי הזה כרגע ניתן על ידי הנביא, וברור מי הטובים ומי הרעים. שבט בנימין, פסוק י' ד', ויאספו בני בנימין מן הערים הגבעתה לצאת למלחמה עם בני ישראל. כלומר, גם שבט בנימין נערך לקרב. מצד אחד עומדים 400,000 לוחמים. מצד שני, עוד לא קראנו 400,000, סליחה, זה בפסוק י' ז', אז עוד לא קראנו. והתפקדו בני בנימין ביום ההוא מהערים 26,000 איש, שולף חרב. לבד מיושבי הגבעה התפקדו 700 איש בחור. מכל העם הזה 700 איש בחור יתירי יד ימינו, כל זה קולע באבן אל השערה ולא יחתי. יכול בהחלט להיות שעל זה שבט בנימין בנה. כלומר, יש לו נחיתות מספרית איומה, נכון? יש לו נחיתות מספרית מאוד גדולה. אבל יש לו שני יתרונות. א', הגבעה היא גבוהה. כלומר, יש לו יתרון טופוגרפי. זה לא הדור, אתם לא טיילתם כל כך, כבר לא מטיילים שם כל כך. מי שמכיר מצפון ירושלים, כלומר, אחרי צומת הגבעה הצרפתית, קצת הלאה, יותר פנימה, יש תל שנקרא תל אל פול, בראשו נמצא הארמון של חוסיין,
שחוסיין כמה חודשים לפני מלחמת ששת הימים התחיל לבנות את בית קיץ כזה על זה, ובסופו של דבר פרצה מלחמת ששת הימים, וזה חורבה עד היום. הישיבה אכלה שם לא פעם ולא פעמיים ארוחות בוקר בכף חטא בייר. כן, לא עם המלצרים של חוסיין, אבל עם הבטון שהיה צריך להיות חדר האוכל, זה מקום תצפית נפלא, ולא פעם ולא פעמיים בכף חטא בייר, לפעמים היינו עושים סיור והיינו, אכלנו שם ארוחות בוקר. בהחלט, אבל זה בהחלט, זה יתרון ראשון. היתרון השני הוא שיש להם אפשרות להילחם מרחוק. נכון? יש להם ארטילריה. 700 איש קולע בסערה לסערה ולא יחתי, כלומר, הם מעריכים שכאשר מסתערים עלינו מלמטה למעלה, ואנחנו מעט, אבל אנחנו מסוגלים גם יתרון הגובה, עד שהם יגיעו אלינו, תצא להם הנשמה, וגם יש לנו יכולת להילחם בהם מרחוק, מה שלהם אין, כלומר, גם מעבר לזה, גם יש לנו קלעים מצוינים, וגם שוב, אנחנו יכולים, אנחנו יורים למטה, הם צריכים לראות את החצים למעלה, זו כנראה הייתה הערכה הצבאית של שבט בנימין, כן? או לפחות מאזן אימה. לעומתם עומדים, ושאיש ישראל התפקדו, לבד מבנימין 400 אלף איש, שולף חרב כל זה איש מלחמה. מה השעה רק שאני יודע איפה אנחנו עומדים? אוקיי, אז בואו נעשה עכשיו ככה סיום במתח של המתח, כן? ויקומו וילו בית אל. כלומר, אז אני אומר שוב, מכל התמונה, אם הייתי שואל מישהו מה יהיה המשך, המשך תנכי, המשך מוסרי, ברור מי הרעים ומי הטובים. ועכשיו עוד משהו שהטובים עושים. ויקומו וילו בית אל וישאלו ואלוהים ויאמרו בני ישראל, מי יעלה לנו בתחילה למלחמה עם בני בנימין? ויאמר אדוני יהודה בתחילה. כלומר, הם שואלים בהשם ומקבלים תשובה. יוביל את מעט הקדוש ברוך הוא, ואתה מצפה שמה יקרה בהמשך? אתה מצפה בצורה ברורה. ותראו מה קרה. ויקומו בני ישראל בבוקר ויחנו על הגבעה, ויצא איש ישראל למלחמה עם בנימין, וירחו איתם איש ישראל מלחמה אל הגבעה, ויצאו בני בנימין מן הגבעה, וישחיתו בישראל ביום ההוא 22,000 איש ארצה. למה? למה? זאת אומרת, מה זאת עשה השם לנו? אבל נניח שהסיפור היה מסתיים פה, מה הייתי צריך ללמוד ממנו? שבוע הבא.